עושים בפסח השנה? למחנה אני כבר מוכנה, שמתי כובע ויצאתי למחנה פסח, פסח. היי, חולצה כחולה כבר שמתי שרוך, תכלת לבן ואדום, כל התנועות פה כבר בהיכון, מחנה פסח. יהיה פה פסח מהאגדות, לא יכול לחכות, זה פסח מהאגדות, כולם פה עם חולצות כחולות. אני מחכה, אני מוכנה, יש מחנה כי פסח בא, פסח מהאגדות, זה פסח מהאגדות. הולך להיות פנומן, פנומן, פנומנל, פנומן, פנומנל, חולצה כחולה כולה מול כל העולם, וואו. פנומן, פנומן, פנומנל, פנומן, פנומנל. יומיים מושלמים אני בעננים. מחנה פסח 2024 יוצאים לדרך. יהיה פה פסח מהאגדות.